שלום לכם, מה נשמע? היום בלייב הזה אני רוצה לדבר איתכם על נושא סופר חשוב, וזה נושא הכעס. אנחנו נדבר על איך כעס קשור לזה, שכעס יכול להיות מאוד מאוד בריא ואיך כעס יכול להיות ידיד. נדבר על מה קורה, על שלושת סוגי הכעסים ולאן הם מופנים. נדבר על למה אנחנו נמנעים מכעס. נדבר על מה קורה כשכעס הוא לא מבוטא, ונדבר על הדרך הכי נכונה להתמודד איתו, ואיך לעשות אותו הכי נכון שיכול להיות, ואיך רגשות אשמה ואיסורי מצפון קשורים לזה. שתי מילים על מי אני צילה שנער, אני יוצאת זוגית ואישית. המקצוע שלי הוא הרבה מעבר לקריירה, הוא שליחות. יש לי רצון עז בתוכי להשאיר את העולם הזה במצב יותר טוב ממה שקיבלתי אותו, ואני עושה את זה באהבה ובכיף. אני מצרפת לזה ים כלים שלמדתי, ויכולות תקשור ויכולות רוחניות, וכל זה הופך לאיזושהי שיטה שייחודית משלי, קצרה ופרקטית. אז אם אתם צריכים עזרה, אתם מוזמנים לפנות אליי בפרטי, נקבע פגישת היכרות. אז מה בעצם, אז איזה סוגי כעס נמצאים? לאן הם הולכים הכעסים האלה? אז הכעס הראשון זה כעס שהוא מודחק כלפי אנשים אחרים, וכעס שהוא מודחק כלפי עצמי. זה אנשים שהם לא כועסים, הם תמיד בסדר, הכל מין מסכה כזאת, הכל טוב, הכל סבבה, הכל מושלם, הכל כמו שצריך להיות. זה ההדחקה של הכעס, אחר כך נדבר גם על הכעס עצמו. אחר כך יש כעס שהוא מופנה כלפי עצמי. כשאנשים מפנים את הכעס, את האנרגיה הזאת, כלפי עצמם, כי הם לא מפנים כלפי חוץ. תכף נדבר על הסיבות למה. נדבר על כעס שמופנה החוצה בלי שליטה. ובדרך כלל מגיע כשמחזיקים, מחזיקים, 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 ואז מתפרצים, זה כמו מנסים להחזיק משהו להקיא, ואז זה יוצא החוצה בלי שליטה. אוקיי? נדבר על למה אנשים למה אנחנו נמנעים מכעס בעצם, מה קורה. יש כמה פחדים שקשורים לזה. קודם כל, הפחד הראשון זה פחד להחזב, ופחד לפגוע, פחד להינטש. המון אנשים מפחדים שאם הם יחסו, ינטשו אותם, יחסו עליהם. הם מרגישים עודף אחריות, אז לכן הם מאוד מאוד גם לא מעזים לפגוע. מפחדים שאם הם יחסו משהו יהיה לא בסדר, נו לעשות להם. הם מפחדים מעוצמה של אדם אחר, כי הם מחזיקים את עצמם חלשים, מעצמם חלשים, ואז הם מפחדים, רוצים להיות בסדר, מפחדים מדמויות סמכות, הם מפחדים מלעורר מאומות, והם כאלה חמודים ולאבלס כאלה. הרבה פעמים זה יושב על טראומה, באמת, טראומת ילדות, שאנשים גדלו בבית שבו אסור לכעוס. שמי שכועס זה לא בסדר, ונו, ועונשים, ועטפות מוסר. ואז אנשים לומדים, ילדים לומדים, שאסור לכעוס, שלכעוס זה לא טוב. או ילדים הוריים, שההורים שלהם, שהם צריכים את ההורים של ההורים שלהם, כי ההורים שלהם באיזשהו מצב לא פשוט, ואז הילד לוקח אחריות, ומה יש לילד לכעוס? הוא צריך להיות האבא. או האמא. כעס לא מבוטא. בא לידי ביטוי בשתי צורות. אחד זה דיכאון, והשני זה מחלות פיזיות. מה זה דיכאון? תחשבו. המילה דיכאון מורכבת משתי מילים. לדכא ואת האון. כשהאון של בן אדם מדוכא, או כי הוא מדכא לעצמו את האון, או שהוא נמצא בסביבה שגם בה מדכאים לו את האון, ואין לו אפשרות לבטא כעס, הוא מדוכא באון שלו. אוקיי? דרך נוספת שבה כעס לא מבוטא יכול לבוא לידי ביטוי זה מחלות. מחלות אוטואימוניות, מחלות של לחץ דם, מחלות של חוסר איזון, מחלות של בלוטת התריס, מחלות של מערכת העיכול, מחלות של מערכת העצבים, שהגוף שאמור להיות הבסטי שלנו, אנחנו הרי נשמה שלנו גרה בתוך הגוף שלנו, אז זה כל כך מתנקז שכבר הגוף לא עומד בזה וכבר תוקף את עצמו. לפעמים זה תורשתי, אבל גם זה תורשתי, לפעמים קורה טריגר שהתורשתי הזה בא לידי ביטוי, ולרוב זה טריגר נפשי, סטרס או כעס או משהו שקרה, לרוב זה מה שקורה.
אם זה קורה לכם, תשאלו את עצמכם מה הטריגר, מה קרה, על איזה סטרס זה ישב לכם, על איזה מטען נפשי ורגשי זה ישב שהמחלה התפרצה. אומרים שגם סרטן קשור לזה. אוקיי, אז מה הדרך הנכונה ביותר לעשות את זה? לעשות את זה בצורה ההגיונית, הלגיטימית והכי פחות פוגעת. ודרך אגב, כעס, זה לא דבר רע. כעס יצא לו יחסי ציבור מאוד מאוד גרועים של בן אדם שהוא אנוכי ואגואיסט והוא לא בסדר, אבל זה לא בהכרח. אני יכולה להגיד לכם שהרבה שנים לא כעסתי, מכל מיני סיבות. אבל ברגע שאני התחלתי לכעוס, התחילו לקרות קפיצות גדילה אדירות בחיים שלי. זה כעס מייצר אנרגיה מאוד גדולה, אם יודעים לכוון אותה נכון. כעס מייצר קפיצת גדילה ושינוי, אנרגיה לשינוי. בן אדם שהוא לא כועס, משהו בו לא בסדר. זה אומר שאין לו עמוד שדרה, זה אומר שהוא מנסה להיות נחמד מדי, זה אומר שהוא מפחד, זה אומר שמשהו פה לא תקין. כי אין דבר כזה. כשזוגות אומרים לי, אנחנו לא מתווכחים, אנחנו לא כועסים, אני אומרת לעצמי, אוי ואבוי. או שהם בהכחשה, או שהם, מישהו מהם מת מפחד והוא מרצה. זה לא בריא, זה לא תקין. כעס לא חייב להיות לשבור קירות, לשבור חפצים, להרביץ לאנשים. לא, ממש לא. כעס יכול להיות גם התחושה שמשהו לא בסדר קורה. שמשהו לא טוב, כשאנשים מרגישים מנוצלים והם כועסים, זה בריא, זה שם גבולות, זה טוב, כי אם הם ירגישו מנוצלים והם לא יכעסו, שישאלו את עצמם למה, שישאלו את עצמם למה הם נמנעים מזה, ממה הם מפחדים, מה הם מטעטעים מתחת לשטיח, על מה זה יושב, על מה הם כל כך מודאגים. טוב, אז בואו נעשה תרשים זרימה של כעס, ויש לו... תשעה שלבים. יאללה? אז ככה, הדבר הראשון, עולה כעס. זה הדבר הראשון. הדבר השני, לזהות אותו ולכבד אותו. אוקיי? כי הכעס מראה שאתם לא בכיוון, שמשהו פה לא עובד כמו שצריך, שאתם צריכים לחשב מסלול מחדש. אז מאוד חשוב, כי יש אנשים שמרצים, הם לא מזהים את הכעס, הם ישר מדחיקים, ישר חמודים ומתוקים, והכל טוב. אז לא לזהות, להגיד וואו, אנחנו כועסים, אני כועס, אני כועסת, לכבד, לא להגיד וואי, אני כועסת על עצמי שאני כועסת, למה זה ככה, אני חייבת להיות חמודה ומותק. לא, לכבד את הכעס, להבין שהכעס, וזה השלב השלישי, על מי ועל מה אני כועסת, או על מי ועל מה אני כועס. זאת הזדמנות שעולה בי כעס, אני עוצרת לחשוב, רגע, עלה בי כעס, סימן שמשהו לא מדויק, על מי אני כועסת? על עצמי, על מישהו אחר, על משהו שלא יושב לי טוב, על משהו שהתפקשש לי, על משהו שלקחו ממני או אני לוקחת מאחרים. זאת אומרת, זו הזדמנות לעצור ולחשב איזשהו מסלול מחדש. ואחר כך זה מוביל בשלב הרביעי, מה ניתן לעשות אחרת, עם פתרון יצירתי של ווין ווין, אם זה אפשרי לטובת כולם וגם עם עצמנו. שזה לא יבוא על חשבוננו, כי אנשים שמרשים שהכל יבוא על חשבונם, לאט לאט או מהר מהר יגלו שהם מתעייפים, שלא מעריכים אותם, שלא מכבדים אותם, שלוקחים מהם, שהם מנוצלים, שמריחים את הפחד שלהם ומשתמשים בזה עוד יותר נגדם. אז זאת הזדמנות באמת לשאול מה ניתן לעשות אחרת. זה כמו בווייז. אוקיי, התבלבלתי. הווייז מציע לי מסלולים אחרים, חישוב מסלול מחדש, ככה או ככה או ככה, יש פה אופציות. אבל הווייז מראה לי שאני לא בכיוון, וכעס זה לגמרי הווייז. הסעיף החמישי, אחר כך שלב החמישי, זה לדבר על זה עם האדם הרלוונטי. קודם כל, אבל לפני שמדברים עם האדם הרלוונטי, הדיבור הוא פנימי. מה קורה לנו בתוך זה? למה אנחנו כועסים? מה טוב? מה לא טוב בזה? ואז, לדבר על זה עם הבן אדם ממול, עם הבן אדם שנתן לו את הטריגר הזה, ולבוא ולהגיד לו את זה. שלב השישי, למצוא פתרון, פתרון פרקטי. זה לא חייב לפתרון מורכב, כמה שיותר פשוט, יותר טוב. פשוט, פשוט, פשוט. אחר כך, שלב השביעי, זה ליישם את הפתרון הזה, כי אנחנו חיים בעולם פרקטי, צריך ליישם את זה.
השלב השמיני זה לראות האם היישום מדויק לי או לא, או מדויק באופן כללי או לא. קוראים לזה בחשיבה הכרתית מחשבה יישום תוצאה. אני חושבת מעל משהו, אני מיישמת אותו, התוצאה מלמדת אותי האם דייקתי או לא. דייקתי, נהדר, אני רושמת לי בבק אופיס ככה, במיינד שלי, שדייקתי וזה היה נהדר. זה לא אומר שתמיד זה יהיה מדויק ושתמיד זה יהיה נהדר, כי מה שנהדר עכשיו יכול להיות לא נהדר אחר כך. ואם לא מדויק, אני סימן ששוב, איך אני יודעת שלא מדויק? עולה כעס. ואז אני עושה שוב את זה. עולה כעס, אני מזהה אותו ומכבדת אותו. אני שואלת את עצמי על מה ועל מי אני כועסת. אני אחר כך בודקת מה ניתן לעשות אחרת לטובת כולם וגם לטובתי. אחר כך אני מדברת על זה שוב עם האדם הרלוונטי. מוצא פתרון, מיישם אותו, ורואה אם היישום מדויק או לא. זאת אומרת, זה מערכת של היזון חוזר. פידבק. משוב חוזר, היזון חוזר, הזנה חוזרת. ורגשות אשמה ואחריות יתר מאוד מאוד קשורים לזה. כי כשבן אדם מרגיש רגשות אשמה, ומרגיש שהכל בגללו, ומרגיש האחריות עליו, בגלל כל מיני דברים שבין אם הם נכונים, ובין אם לא, ובין אם הם נכונים קצת והוא מלכה את עצמו המון, ובין אם נכונים מאוד והוא מלכה את עצמו עוד יותר, הוא ירשה שיחסו עליו, והוא לא יעמיד גבולות. לכן שמתי פה בקישור בהדרכה. שמתי כאן קישור להדרכה נהדרת של 40 ומשהו דקות, שנותנת 9 כלים בעלות סמלית, שזה לשלכם לתעמיד בעלות סמלית, 9 כלים איך להתמודד עם רגשות אשמה ואיסורי מצפון. זה מאוד עוזר, מאוד מאוד פרקטי. אני מלמדת את הלקוחות שלי, במקום שלשלם על פגישה מאות שקלים בשביל להיפגש איתי, אתם יכולים להוריד את זה למחשב שלכם, זה שלכם תמיד לעבור, במיוחד אם אתם לא יודעים לכעוס, במיוחד אם אתם מרגישים רגשות אשמה, במיוחד אם אתם מרגישים איסורי מצפון, במיוחד אם אתם תקועים על קטע בעבר, ובמיוחד אם אתם מאפשרים לאנשים אחרים להתנהג אליכם לא יפה, וגם אם אתם מאפשרים לעצמכם להתנהג אליכם לא יפה. אז תודה רבה, אתם מוזמנים לעקוב ולהסתכל ולראות. אני רוצה לראות אם יש תגובות. לא, כרגע לא. אתם מוזמנים לשלוח לי שאלות בפרטי. אני מאוד אוהבת לצלם סרטוני וידאו וללמד אתכם כלים, ללמד אתכם דברים. ותשלחו לי מה מעניין אתכם, מה אתם רוצים לדעת. ואם יש לכם שאלות נוספות על נושא כעס ואיך להפוך אותו כידיד, תרשמו מתחת לסרטון בתגובה את השאלות. ואני אשמח לענות לכם בכיף ובאהבה. ביי ביי!